ומה שיהיה קצת מעניין אולי בהרצאה הזאת, כי זה הרצאת זום, ובעצם אני לא רואה אף אחד מכם, אתם כולכם רואים אותי, וגם יש קושי עם המצלמה וכל זה, אני אנסה חוץ מהמצגת להראות לכם דברים, להראות לכם כמה דברים, כל סכום ונסוגי מצופים כאלה, חוץ מזה שמופיעים בו בתמונות במצגת, אני פשוט אשמח שנראה את זה, אולי נפעיל, נעשה כמה טיפולים, אבל כמובן שזה בטח לא מסמיך אף אחד, וכל מי שירצה, כמו שאמר לירון, להגיע לכנס שבו אנחנו נתרגל את זה, אנחנו נחזור על השיעור הזה, ונבצע כמובן צלילה עם המצופים. אז למה צריך מצוף סימון צולל? אבל בוא נגיד, אני רוצה מיד להגיד למה לא צריך. אז למה כן צריך מצוף סימון צולל? הדבר ראשון, כדי לסמן את מיקום הצולל, בדיוק כמו בסיפור הזה שסיפרתי לכם שהיה לנו שנה שעברה באילת, אם הצוללים האלה היו מרימים מיד את המטוף שלהם, הצוות על החוף שבעצם דאג להם מאוד, היה אומר, אין מה לדאוג, החבר'ה האלה, הנה אנחנו רואים אותם, אפשר לשלוח עליהם גם אפילו צולל, שזוג צוללים שירדו למים, יחזרו אליהם, יראו שהכל בסדר איתם, ונגמר האירוע. עד שהם לא יצאו מהמים ולקח דקות ארוכות, ואתם יודעים שאתם מחכים שמישהו יצא ואתם לחוצים, אז כל דקה היא יותר מדקה, בסדר? אז זה הסיפור, צריך לסמן אותו. כמו שאמרתי קודם, בסדר? זה גם מסמן שהצולל בסדר או צולל במצוקה, אבל אנחנו נדבר על זה. אפשר להתאמש במצופים האלה בעצם לתקשורת, תקשורת בעזרת צבעים, ויש לנו חלק שעוסק בזה במצגת, וכמובן לסמן לכלי שיט על קיום צוללים במים. אם יש... בדרך כלל שיש כזה מצוף, רוב הסירות מבינות שיש שם צולל מתחת למים, דרך אגב, וזה חשוב. בסדר, רק דגל אלפא, דגל אלפא, דגל צולל במים, רק הוא מסמן לסירה, לפי החוק לפחות, שיש צולל במים, ויש מצופים כאלה, סימון צולל שיש עליהם דגל אלפא, אבל רוב המשיטים באמת יודעים שאם רואים את הנקניק הזה או מצוף כזה, אז כנראה יש, כנראה לא בטוח, כנראה יש צולל מתחת, והם רובם מתנהגים בהתאם, לא כולם, בסדר? ודבר האחרון, אם אמרתי קודם שלא משתמשים במצוף סימון תולל בכדי להתנזן או להתעלות עליו, אז גם לא משתמשים בו להצפת תולדת מקרקעית הים, ושזה יש מסכי הרמה יהודיים, מה שנקרא ליפבק, בסדר? ליפבק, אז מסכי הרמה היהודי, ליפבק, פה בתמונה אתם רואים את האנברטה של... לוחמי השייטת שנהרגו בעין שריה, האתר שנקרא, האנדרטה שהיא צמודה לספינה הכי קידון בנהריה, ויש עליה 12 כיסאות לזכר 12 הלוחמים, ואחד הכיסאות לא היה מחובר טוב, ובאחד הסערות הים תיכוניות פשוט נעלם, עשינו, יצאנו לים, עשינו סריקה מהירה ומצאנו אותו, וכדי להחזיר אותו חזרה למקום וכדי לקבע אותו, השתמשנו ב... מצוף במצטח הרמה בליפבג, ותיקנו שם את זה, זה ליפבג. מי שרוצה ללמוד קצת על שימוש במצטחי הרמה, לומדים את זה בהתמחות סריקה והצפה של התאחדות, אבל זה רק כדי להבין את ההבדלים בין המצופים. יש אפילו מצוף כזה, רואים? שאני אראה לכם, אז קצת קשה רגע, אני אפסיק את המצגת כדי שאני אראה מה שאתם רואים. רואים, יש מצוף כזה, אז אם זה מצוף להצפה, אתם רואים, כתוב שהוא ליפטבג, אתם רואים, ליפטבג, ויש עליו גם את הנפח שלו, ויש לו שסתום ריקון, ויש פה אפילו כזה איזשהו מלמטה, וזה הייחוד שלו מלמטה, יש איזה את הייחוד של מושט השסתום ריקון לרוקן אותו אם צריך, זה ליפטבג, הוא שונה מאוד, זה מצוף סימון צולל, לא יתבלבן, בסדר. מצופי סימון צולל בעצם קיימים לנו שלוש סוגים. קיימים לנו, יש לנו אנכים, אנך מיד הוא קבוע, יש לנו מצופים, מצופי SMB, מה שנקרא Surface Marker Buoy, ומצוף סימון צולל, מה שאנחנו הולכים ללמוד היום, שזה נקרא DSMB, Delayed Surface Marker Buoy, ואנחנו נכנס עכשיו ונלמד על כל אחד מהם, היתרונות שלו והחסרונות שלו, כדי לדעת לבחור את הכלי המתאים למשימה שלנו. אז אנך מיד הוא קבוע, אז בעצם התפקיד שלו זה בדרך כלל לסמן את אתר הצלילה. למה נייד הוא קבוע? כי אני יכול למשל להחזיק על הסירה אנך נייד, כזה שזה בעצם חבל ארוך, שיגיע עד הקרקעית עם עוד קצת, עם משקולת גדולה ומצוף גדול, ואני מגיע לאתר הצלילה שלי,
מזהה אותו ב-GPS, משליך את כל הסט הזה למים, ואז כמו שאתם רואים פה, האנך יושב לי במים, וכל הצוללים יורדים עם על חבל האנך, או ליד חבל האנך, מגיעים אל האתר, ובהמשך חוזרים יחד עם חבל האנך אל הסירה. מה היתרון שלו? בסדר? אחד, הוא יכול לשמש, מסמן את כלי השייט, בתור נקודת ייחוס, לא חייבים להגון עליו, אם יש כלי שייט שאתה לא רוצה להגון עליהם, או שאסור להגון עליהם, אולי זה שמורת טבע, אז אתה יכול גם, אתה משליך אותו לזה, בחלק מהמקומות הוא בכלל קבוע. זאת אומרת, יש, כמו למשל בסטיל באילת, סטיל באילת, אתר שמשום מה התברר לנו שלא מעט צוללים צריכים לפספס אותו. וגם חלק מהצוללים, מסיבות כאלה ואחרות, מגיעים למעלה, אולי באפיסת כוחות, ומה שעשינו בעצם, מימנו בעצם הקמה של קו מצופים על הסטיל, העלינו שם שלוש אנכים, וביניהם מצופים, קו מצופים, ובעצם אפשר לשחות על הגב, להגיע לקו מצופים הזה, ולהעמיק לכיוון הסטיל, וחזרה, לחזור דרך המדרון, או לעלות חזרה על ה... להנח ולצאת, או אם אתם צוללים שם ופתאום יש תקלה כזו או אחרת, פשוט לעלות לכיוון ההנח, יש שם כמה מצפים שאפשר להתחבר אליו ולהשתמש בו. כשמשתמשים בהנח, כיוון שהוא לא מחובר לסירה, או כזה המצוף הוא במים, אז הוא ירד, לרוב הוא ירד כיוון זרם המים, אם המים, יש זרם חזק במים, אז המצוף ירד זרם המים, יראו ממש את ה... כמו משולש כזה של זרימת המים על החבל, כשאנחנו זורקים חבל עוגן, אז הרוח שיש באזור היא פועלת כמו מפרט על הגוף של הסירה, ואז בעצם החבל עוגן ירד כיוון הרוח. ומה זה? אנחנו מראה גם את כיוון זרם המים, זה יתרון, ויש פה עלייה וירידה בקו ישר, לעומת עוגן שהוא יורד בשיפוע. וברוב המקרים הוא מאפשר אחיזה, אם יש זרם חזק, אפשר לחוז בו, אם יש בעיית איזון ופימפום, בירידה, אבל כדי שדבר כזה יתאפשר, צריך שיהיה מצוף עם משקולת מאוד מאוד כבדה, כדי שמי שאוחז בו לא יקרור אותו, וגם מצוף מאוד מאוד, נפח מאוד גדול, כדי שהמצוף הזה לא ישקע, כמו שדיברנו על זה, כמו שאמרנו קודם. אבל אם באמת אתם בהפסת כוחות, או שיש בעיות אחרות, לפעמים אין ברירה. אז זה אנחנו ידו קבוע. המצוף השני, מה שנקרא באנגלית סרפס מרקר בוי, זה בעצם הטוב כמו שנראה פה בצילום. בחלק מהמקרים אפשר לחבר עליו דגל אלפא, כדי שבאמת דגל אלפא הוא דגל רשמי שאומר צולל במים, וזה אומר שלא מתקרבים, כלי שייט לא יפעיל מנוע 200 מטר מהרדיו של הדגל הזה. ואיך משתמשים ב... מה היתרונות של המצוף הזה? אז אם אנחנו למשל צוללים בצילת זרם, ויורדים בתור קבוצה, מעמיקים, ויש זרם שסוחף אותנו, מה שקרה דריפט דייבינג, הספינה למעלה לעולם לא תדע איפה אנחנו. אבל אם אנחנו נשחרר מתחילת הצלילה, נשים את המצוף על המים, נוריד חבל, והחבל הזה מחובר אלינו, ואנחנו נסחפים. ובעוד אנחנו אוחזים את החבל, למעלה יש את המצוף. הספינה למעלה, היא תמיד תוכל לראות את המצוף, והיא תסמן את מיקום הצוללים, כל עוד כל הצוללים הם ביחד. אפשר לחבר לו דגל אלפא, ואז זה מרחיק גם סירות מאזור הצוללים. ולפעמים גם הנהלים המקומיים מחייבים את זה. מחייבים, בגלל שיש המון סירות באזור, חבר'ה, חובה להשתמש עם זה, מתחילת הצלילה ועד סוף הצלילה. החסרונות שלו, בסדר? שהחבל הזה יכול להסתבך. במהלך הצלילה, אם יש, אם אנחנו עושה שבר אונייה שהוא בולט מהמים, או סלעים וזה, אז, ואנחנו מעמיקים מתחת אליהם, אז החבל הזה עלול להסתבך שם, אם יש מקומות שיש עצות, אז צריך לשים לב. איך משתמשים בו? אז כמו שאמרתי קודם, מנפחים אותו, מצפים אותו פני המים מרגע הכניסה, משחררים תוך כדי החבל, תוך כדי העמקה, מרחיקים את החבל והגלגלת מגוף הצולל, כדי שלא יסתבך אלינו, וכמובן, כולם צריכים להיות ביחד, כי מי שעוקב אחר המצוף הזה למעלה, עוקב אחר הצולל שמחזיק במצוף, והוא לא יודע מה קורה עם כל השאר, מי לידו, אז הוא יודע מה קורה עם כל השאר, תשמור הכבל מתוח,
בסדר? וכמובן בעלייה לאסוף את החבל, כדי שהוא לא יסתבך ולא יסחו בצוללים. זה היה קצת על ה-SMB. המצוף השני, מה שנקרא Delay Surface Marker Buoy, זה בעצם מצוף שניתן לנפח אותו מתחת לפני המים. זאת אומרת, אנחנו מחסינים אותו אצלנו, על המאזן, בכיס של המאזן, עדיף בכיס של הנכנס, וברגע שאנחנו צריכים להציף אותו לקראת עלייה, אנחנו שולפים אותו, מציפים אותו, ואז בעצם הוא מסמן למעלה, למי שנמצא למעלה, איפה אנחנו נמצאים. למשל, צללת עם בן זוג שלך, ופתאום יש היפרדות בן זוג. יש היפרדות בן זוג, אז יש נועל היפרדות בן זוג, מכירים כל הכסת הנועל, לא מוצאים את הבן הזוג. דבר שהוספנו אותו לאחרונה, לנועל היפרדות בן זוג, שאם יש לך מצוף כזה, אז תוך כדי שאתה עולה, תציף אותו. ואז אם הבן הזוג שלך מגיע לפני המים לפניך, הוא יראה את המצוף, כי הצפת אותו, הוא יסחה אליו, ירד עם החבל, יחבור אליך, ואפשר או להמשיך את הצלילה או להחליט לסיים אותה, אבל זה מצמצם את הנועל היפרדות. אותו דבר זה אם מישהו הלך לאיבוד, כמו שתיארתי קודם, או בכלל, במהלך העלייה, כדי שידעו איפה אתם, אז תראה תדע איפה אתם, אז מעלים אותו, ואם התרחקתם מאוד, הסקיפר אמור לחפש את המצופים כל הזמן, הוא מוצא את המצוא, ואז הוא יודע איפה אתם, הוא ממתין שאתם תעלו כדי לא להתקרב אליכם, הוא שומר מרחק סביר, ואז בעצם אירוע של היפרדות מסירה שעלול להיות חמור מאוד, מסתיים מהר מאוד. בדרך כלל יש לו צורה של נתניק או שרבול, כמו שאתם רואים פה, אבל לא תמיד, אנחנו נדבר עליו, לפחות מטר כדי שיהיה בולט, צבע בולט, אדום או צהוב, נפח של 40-50 ליברות, פחות או יותר, זה מה שנקרא המינימום, כדי שבאמת הוא יהיה בולט במים, אם נציף אותו בלי שהוא מחובר לנו עם איזשהו איכות, אז הוא פשוט ילך לאיבוד, ולא ידעו איפה אנחנו, ידעו איפה הוא, אבל אנחנו במקום אחר, ולכן צריך לחבר אליו, לחבר אותו עם חוט, ואת החוט הזה לגלגל על גלגל, כדי שיהיה נוח, ושצריך שיהיה מספיק חבל, או מספיק חוט על הגלגלת, כי אם אין מספיק חוט, אחרי התכנית של הצלילה, אנחנו שואלים, מציפים אותו מעומק עמוק מדי, וזה, אז פשוט הוא לא יגיע לפני המים. ודיברנו על נושא של תקשורת, אנחנו נרחיב על זה. בסדר, אז מה היתרון שלו? היתרון שלו אז, כשאנחנו לא רוצים להשתמש ב-SMB, זוכרים, זה המצוף הקודם, זה שאנחנו מציפים אותו מההתחלה של הצלילה, אנחנו לא רוצים להשתמש בו, כי זה עלול להסתדך במשהו, תן לכם דוגמה, בסדר? נכנסתם לאתר לא פשוט, אבל אתר מאוד מוכר, ידוע, היתוש, בסדר? מול אקווספורט, וכדי להיכנס לצילה הזאת, יש איזשהו, האזור הזה, החוף מתוחם עם איזשהו צורת חטא של מצופים. בסדר? החוף מתוחם, נכנסתם שם, אם אתם מתחילים לצלול עם מצוף שמחובר אליכם, אז ייתקע במצופים. הדבר הנוסף זה, אם תצללו כל הזמן ותהיו מעל היתוש עם המצוף הזה, אז יש למעלה קייט סרפינג וגלשנים שעלולים להסתבך בזה. לא טוב. אז זה, למשל, לא להשתמש ב-SMB. להשתמש במצוף סימון צולל, DSMB, כזה שרק בסוף הצלילה, או במים טיפה יותר רדודים, יותר קרובים לחוף, משהו כזה, רק אז נעלה את המצוף הזה, והוא לא יהיה כל הזמן, והוא לא, זה לא, כאילו, צריך להתאים את המצוף לאתר. זה הסיפור. אם למשל ירדנו לצלול על אתר, שמסומן על ידי ענך, ראינו את הענך, ירדנו לצלול, ואיכשהו, בסוף הצלילה התחחקנו ממנו. למה התחחקנו? כי יש זרם שתוך כדי עלייה, הזרם במעלה הדרך, הזרם מתגבר והרחיק אותנו מהענך. בסדר? אנחנו נפרדים מהמח, והסירה היא בקשרה עם הענך. אז אנחנו נעלה את המצוף הזה, ואז בעצם על הסירה יבינו שיש לנו חבר'ה שנפרדו מהענך. החסרונות, למשל, זה לא מתאים לאזורים תנועת סירה עירה, או קייט סרפינג, או גלשנים, כמו שאמרתי קודם, באזור של היתוש למשל, לא נציף אותו מ-30 מטר, כי אנחנו עולים גם לסכן את החבר'ה בקייט סרפינג שעלולים פשוט להסתבך בו ואפילו לדבוח, חס וחלילה. וכמובן, אם יש צלילה כמו דריפט דייבינג, שבו הסירה למעלה רוצה לעקוב אחרי הצוללים כל הזמן, אז אי אפשר לא תורג בסוף הצלילה, צריך שכל הזמן יהיה מצוף. אז זהו, אז יש לנו, נו, אז גם לנושא שלנו,
מצופה סימון, מצופ, סליחה, מצופה סימון צולל, או מצופה סימון צולל אישיים, ויש להם שתי פיסורות, כמו שאתם רואים פה בתמונות, כרית, בסדר? אני אראה לכם איך זה נראה, זאת כרית כזאת, כרית, כמו שאתם רואים, כרית, עוד מעט ננפח אחד כזה, ויש לנו גם בקורה של שרבול או נקניק, בסדר? אנחנו גם כן ננפח אחד כזה. אז תראו, כאלה מצופי סימון צולל בצורה של נקניק או שרבול, יש בגדלים שונים, יש לי אחד כזה קטנצ'ה, אתם רואים אותו? בואו, אני אבדי רגע שאתם רואים. אני אראה גם מה שאני רואה בווידאו. אז הנה, הנה אחד כזה. אני נפח אותו, אפשר במה שנקרא, בריקון ריאות אחד. הנה, ניפחתי אותו, אתם רואים אותו? כזה, הוא מאוד מאוד קטן, בסדר? הנה, היתרון שלו שראיתם ב-3-4 ליטר שיש לי בריאות, ניפחתי אותו, ניפוח מהיר מאוד, החיסרון שלו, שהוא קטן, זאת אומרת, אם הוא מאוד רחוק, יהיה קשה לזהות אותו, בסדר? ויש כאלה, כמובן, ארוכים יותר, לראות את זה כאן, ההבדלים, רואים, קצת מאוד ארוך, גם אותו ננפח עוד מעט, ונראה מה שנקרא, למי יש מצוף הכי גדול. בואו אני אראה לכם רגע את השרבול הזה, או זה שאנחנו מחלקים, או חילקנו למדריכים שלנו, זה כזה, ואתם רואים, יש לו אפשרות, רואים את זה פה? יש פה כזה כמו שרבול כזה שקוף, והרבה אנשים, הרבה צורים לא מבינים מה זה בכלל, זה קיים, הם לא יודעים מה זה, מה זה עושה פה, מי זה הסיני, או כמובן ששם את זה, הדבר הזה בעצם משמש, אפשר לחבר איזה סטיק לייט. עושים בנים הסטיק לייט, שומרים אותו, ואז ברגע שאם יחשיך, אתם כבר בסביב הסתירה שלכם בשעת החשיכה, אז אפשר לזהות אותו, בסדר? אפשר גם להגיע, מגיעים, הגענו לפני המים, ובעצם אנחנו רוצים להיות יותר בולטים, אז מנפחים אותו, ואז הוא מגיע ממש ממש גבוה, איזה 1.5-2 מטר, שמים את הסטיק לייט, אז גם אם יש גלים של 1.5-2-3 מטר גלים, אז הסטיק לייט הזה יהיה בולט. יש גם כאלה שיש בהם מחזירי אור, ממש מחזירי אור, אז אם אתם גם בלילה ומישהו מחפש אתכם עם סירה, אז הוא פשוט עם פנס, מהיר עם פנס, ואז זה מחזיר אור, אז קל מאוד לזהות אתכם. לא קל, אבל זה יקל על, יקל על המחפשים לזהות אתכם. בסדר? אני מקווה שזה מובן שהכלי הזה הוא כלי שהוא כלי לבטיחות. זה לא בשביל הכיף, לנפח וזה, זה מגניב וזה, זה יכול להיות שזה מגניב, אבל זה בעצם כלי שמשמש לתקשורת עם פני הים ולבטיחות, וזה יכול להציל חיים, אם הלכתם לאיבוד בים או לא יודע מה, בסדר? זה כלי חשוב מאוד, בסדר? מה החסרונות של התצורה הזאת, שהיא בצורה של נקניק או שרבול? שאם אנחנו לא שומרים על מתח של החוט מלמטה, בעצם אין מתח, אז הוא בעצם נופל וצף על המים. כשהוא נופל וצף על המים, הוא מאוד מאוד דק. בסדר? ראיתם את העובי שלו? גם אם אפילו פי 2 או פי 3 מהעובי הזה, אז קשה מאוד לזהות אותו, ובגלל זה צריך למשוך כל הזמן לשמור על איזה מתח. בסדר? שיהיה מתח לא חזק מדי, כי אנחנו לא רוצים שהוא ישקע, אבל גם שיהיה מתח כדי שהוא פשוט יעמוד. ואז באמת, יחד השימוש, הוא יכול להיות ביטוי השימוש בו. וכמו שאמרתי קודם, ויראית לכם גם, יש מצופים שהם בצורה של קרית או בצורה של מצנח, אז בדרך כלל יש להם נפח גדול, אפשר לשען אליהם על פני המים. חלק גם מקרים מודו שימושי, אפשר להשתמש בו גם כמצנח הרמה וגם כמצוף סימון צולל. והחיסרון שלו זה בדיוק הפוך מקודם, אם השרבול הזה, המנקניק, עומד ככה 1.5-2-3 מטר, יש כאלה גם של 5 מטר, בני המים, אז גם בגלים גבוהים וזה מזהים אותו, לעומת זה, אם זה בצורה של הקרית,
אז פחות קל לזהות אותו. אני, בואי נפתח לכם קריפ לזאתי, בסדר, תוך כדי, כדי שאתם ככה תתחשמו, תראו איך זה נראה, כי לא כולם מכירים. בסדר, אז הנה, שנייה, אני מוריד את האוזניות. הנה, הנה הקריפ הזאתי. או, אתם רואים אותה? יפה. אז ככה היא נראית, ואני יכול באמת, כמו שאתם אומרים, להישען עליה פני המים. אתם רואים? יכול להישען עליה פני המים אם... זה לא הייעוד שלה, אבל אני באפיסת כוחות. בסדר? וכבר קרה משהו, ובאמת, אין משהו אחר, הורדתי כבר את חבורת משקולות, ואין ברירה אחרת, אז אני פשוט נעזר בה, כי זה מה יש. בסדר? אנחנו צריכים כל הזמן... להשתמש בכל המשאבים שקיימים אצלנו, לא לוותר על אף משאב, אם אנחנו בחס וחלילה בסכנה. בסדר? אז זה כמו שראיתם דרך אגב, ניפחתי את המצוף סימון צולל הזה בעזרת אינפלטור, יש פה מנגנון מיוחד, אנחנו עוד מעט ניכנס רגע למנגנונים המיוחדים האלה, בסדר? ואם אני רוצה לרוקן אותו, יש לי פה שסתום ריקון, ממש לא מאזן, זה גם שסתום ריקון שהוא גם אוטומט, זאת אומרת, אם אני נפיח יותר מדי, שלא יתפוצץ, בסדר? ואני יכול לרוקן אותו. הפעלה, בעצם שיטת ניפוח, איך בעצם מתעסקים עם כאלה מצופים, וראיתי לכם מקודם שאת הקריפ הזאת שהייתה לי, ניפחתי אותה עם צינור אינפלטור. בסדר? אז יש, מסתבר שיש שש שיטות ניפוח, שש, אחד על ידי האוקטופוס, בסדר? אנחנו עוד מעט נראה הדגמה של זה. הדבר השני זה עם פשפש אוויר, אפשר לחבר, יש צוללים, מדריכים שמעדיפים לא להשתמש באוקטופוס, מחברים לאינפלטור או אינפלטורים כזה, פשפש אוויר כזה, ש... לוחצים עליו ומוציא אוויר, נכנסים מפחת, נראה לכם איך זה נראה. נפתח למשל את הדבר הזה בתור דוגמה. בסדר, דקה. בסדר. שופי סימון, שופי סימון שיש לך כזה מתחת, אפשר להכניס את הפשפש אוויר או את הדרגה השנייה, פשוט להכניס אוויר פנימה. על ידי פליטת אוויר. יש שיטה, אני לא ממליץ עליה, שאומרים בעצם, אנחנו נשים אותו ממש ככה בתפילה, וכל האוויר שאנחנו פולטים ייפלט לתוך המצוף. וזה חלק, יצדיקו את זה בתור משהו חסכוני, זה חוסך בגזים, לא יודע, אם זה מה שחוסך בגזים, אז זה פחות טוב. פליטת אוויר, חלק אומרים שאפשר גם לשים את זה ולרוקן את האינפלטור של המאזן, ואז בעצם המאזן מתרוקן כשהמצוף מתנפח ושומר על האיזון שלנו. אלה דברים שאני לא כל כך אוהב אותם, והם מורכבים מאוד לביצוע וגם לא נכונים לביצוע. מקור אוויר עצמאי, עוד מעט נראה מה זה אומר, זה כמו מיכל קטן כזה שמתחבר ישירות לזה, בלחיצה אנחנו פורקים אותו כמו וסים כאלה שיש ב... חגורות הצלה שיש במטוסים שמושכים ומתנפחים לבד, ועם האינפלטור כמו שראיתי לכם קודם, וכמובן יש את השיטה שאני אישית מעדיף לשמש בה, תהיית ניפוח אוראלית, ואנחנו נראה את זה. אז ניפוח בעזרת דרגה שנייה פשוט שביר, זה רק, אפשרי רק למצופי סימון תולל שיש להם פתח כזה, כמו הפתח שאתם רואים פה, שאפשר באמת, זה חלק מהמצופים, אין להם את הפתח הזה. החיסרון של הדבר הזה, זה שיש פתח, ואם אני לא שומר על מתח של המצוף על המים והוא נשכב לי, אז האוויר פשוט ידלוף החוצה דרך הפתח הזה, ואז הוא ישכב. עכשיו, יש כאלה, כל מיני מצופים, כמו המצוף שאנחנו קנינו למדרכי התאחדות, שבהם ברגע שאנחנו מנפחים, נוצר פה סוג של, יש פה איזה סוג של תפר מתכנס, שבעצם נועל, סוגר, ממש נועל את הפתח, והוא מונע את המעבר של האוויר, יש דברים כאלה גם כן. יש כמעט נדיר לשימוש, אני חושב שבארץ ראיתי כאלה, רק במקום אחד באוניברסיטת חיפה, משתמשים בזה, החבר'ה בשדות ים, זה בעצם מצוף כזה שיש לו את המיכל קטנצ'י כזה, שמחובר עם ברז, זה ברגע שרוצים לנפח, בעיקר בחירום. בחירום, אין זמן לבוא, להוציא את המאזן, לנפח את הפה, לנפח עם זה, להוציא את הבס... אין זמן, לוחצים, וזה אף למעלה. כמובן שמחובר לזה הגלגלת, ואז זה גם לא הולך לאיבוד.
אבל כמובן שאפשר לנפח את זה גם לא בחירום, בצורה אחרת, עם עוד, עוד אמצעים, כי לא, לא תמיד מנפחים את המצוף הזה בחירום. כמו שאתם רואים, יש פה מגוון צבעים, כמו שאמרתי לכם קודם, שחור, שהוא צבע מגניב, אבל פחות ישים. חיבור אינפלטו, שזה החיבור שאני הכי אוהב. איפה? הנה. חיבור כזה. בסדר, אתם רואים אותו, אני חושב שאתם רואים אותו. בתמונה אתם בטח רואים אותו, ואם תשימו לב, תראו שבניגוד לחיבור אינפלטו הרגיל, אין פה את השגמים שעליהם נתפס השחרור מהיר. אם היה את השגמים האלה וזה נתפס, ואנחנו מנפחים והמצוף מתחיל להיות למעלה, זה היה מושך את הצולל יחד איתו. הצידון אינפלטו מחובר אליו. אז תראו אם זה חלק, וברגע שהמצוף פתאום בורח לנו, כי לא יודע, הוא חיובי מדי והוא עולה למעלה, אז זה פשוט מתנתק. אתם רואים? השיטה הזאת היא אידיאלית בעיקר לצולל מערכות סגורות, כי צולל מערכות סגורות לא רוצה, למשל, להוציא את הלופ מהפה כדי לנפח את זה עם הפה, כי אפשר גם לנפח עם הפה, אתם רואים? בסדר, ממש כמו עם האינפלטור, אפשר לנפח עם הפה, הם לא רוצים, באמת לא כדאי, זה גם תהליך כזה של לסגור את הפייה וזה, לא מתאים, והם גם לא רוצים להשתמש באוקטופוס, כי זה הבלות שלהם, זה האוויר שלהם לחירום, הם רוצים להשתמש בו, אז הם משתמשים ממש טיפה מהאוויר של האינפלטור למאזן, בסדר, לחליף, של החליפה הידשה למשל, ואידיאלי. השיטה האחרונה זה מה שכבר ציינתי, מוכורלית, בסדר, יש כמה תצורות, אפשר לראות פה לפחות שתיים כאלה, אתם רואים, בסוף זה אותו דבר, בסדר? אני לוקח את המצוף, במקרה הזה יש פה איזשהו, אתם רואים, מנגנון קפיצי, שסטון קפיצי, לוחץ עליו, מנפח, בסדר? לוחץ, מנפח, כמו שאתם רואים, זה מצוף מאוד מאוד גדול, ייקח לו הרבה זמן להתנפח, ואני אעשה את המאמץ רגע, אחרי זה נדבר על כמה אוויר צריך להכניס. צריך ש... בעצם, כמה כדאי לשים פנימה. או, אתם רואים אותו? אתם רואים? ענק, גדול מאוד, בסדר? זהו, המצול הזה, זה המצול שמחלקים למדריכי התאחדות, אפשר לנפח אותו גם עם האינפלטור, גם עם הפה, ויש לו גם אפילו פתח מפה, מלמטה, מנגנון מיוחד, שאפשר לנפח אותו עם האוקטופוס. אז בעצם למדריכי צלילה הם יכולים להגדיל את שלושת השיטות, בסדר? זאת הסיבה שקנינו אותו למדריכים, בסדר? טוב, נכנס. יופי. שאלו פה לגבי הצבעים. אז הנה, בעולם יש הסכמה לגבי צבעי המצול, בארץ אנחנו עוד לא שם. למה אנחנו עוד לא שם? תראו, בעולם יש מקומות שבהם רוב הצלילות מבוצעות מסירה, ובים קשה. קחו למשל את הבריטים. הבריטים צוללים קשוחים מאוד, וצוללות קשוחות מאוד, ים קשה, מים קרים, גלים גבוהים, רעות. זה מי שמתבחן על ים תיכון. ים תיכון ביום גרוע זה ים אחלה באירלנד, או ב... לא יודע, בסביב לאי שם בבריטניה. ויש להם שם חוקים מאוד מאוד קפדניים, והם בעצם מגדירים, הגדירו שם, וזה גם הפך להיות די סימן מוסכם בעולם. מצוף סימון אדום או כתום אומר את המיקום של הצולל במים. זאת אומרת, יש צולל במים ואיפה הוא נמצא. ואני אספר לכם עוד מעט סיפור. והמצוף הצהוב אומר שיש צולל במים ואיפה הוא נמצא, אבל גם יש לו מצוקה כלשהי. לא יודעים איזה. אי אפשר, הצבע רק אומר שיש מצוקה. אז מה עושים? או ששולחים צולל, בטיחות, שיסחה למצוף, ירד למטה, הוא ירד תמיד עם אחד רזרבי, כי אולי, כי יכול להיות שהבעיה היא בעצם חוסר בגלס נשימה, ויספק אותו ויעזור ככל שניתן. ויש עוד דבר, אתם רואים פה למעלה את הלולאה הזאת? יש לולאה למעלה, מה אני צריך אותה? הרי הלולאה שאני מחבר לתחרות של הגלגלת היא פה למטה, אז למה יש לי לולאה למעלה? או, כי אני יכול לחבר לולאה למעלה, יכול לחבר סלייט, יכול לחבר סלייט או וט נוט עם קליפסה, לרשום מה הבעיה, בן זוג לא מרגיש טוב, נא להזמין מסוק חילוץ. בסדר? או
לא יודע, בעיה אחרת, ואז מי שמגיע לצולל שקופץ למים, מגיע למצוף, רואה שיש למעלה תלוי פה סלייט, פותח, קורא מה כתוב, ואומר, אופה, אני גם יודע איך לטפל בבעיה, בסדר? אני מגיע מוכן, אולי צריך יותר מצולל אחד או שתיים שירדו לעזור, אולי צריך להביא עוד דברים, אולי צריך כבר להזמין קוסט גארד, אם זה בחול או בארץ, להזמין חילוץ. אבל מה שחשוב, וזה אמת חשוב, זה שיש הסכמה בעולם לגבי הצבעים, אם בעצם רוצים שזה יבוא לידי ביטוי, צריך לייצר סוג של סיכום מראש עם הסקיפר, עם הקברניט של הסירה. כי יש מקומות בעולם שבהם יש סקיפר קבוע של המועדון, שהוא כבר מכיר את כל הנהלים. זה לא מקום, לא בכל מקום זה ככה. וגם אם זה הגעת למקום שזה, יש נהלים ברורים, תשאל, תבין. תגידו לך, תשמע, אדום זה זה, צהוב, אם אתה תלך, תצלו, לא יודע, במלטה, בסדר? ושם במלטה יודעים שמצוף, מצוף צהוב זה איזשהו מצוקה. תעלה מצוף צהוב, מזמינים את הקוסט גארד, זה עולה כסף, ספינות, מסוקים, הכל, בסוף אתה אומר, לא ידעתי, חשבתי צהוב זה בסדר. לא נעים, בסדר? יש לי איזה חבר אירי, חבר צולל טכני אירי, ישבתי איתו יום אחד, שמוע סיפורים מהצילות שם באירלנד, והוא אומר, אצלנו קרה מקרה שצוללים, שאנחנו לא מכירים, הצטרפו לסירה, הסברנו להם בתדריך הכל, שברגע העלייה למים מעלים הצוף, אחרי חצי שעה, חצי שעה מהירידה מעלים הצוף, הם ממש רושמים כל צולל מתי הוא קפץ למים, וכל צולל יודע, ואז שמים שעון, הם רוצים לראות את המצוף של הצולל הזה. כל צולל צריך להוריד מצוף, לא כל זוג, כדי שגם סופרים את המצופים, כי יש שם זרמים מטורפים. זרמים שאפשר תוך פחות מחמש דקות להגיע ל-3-4 קילומטר רחוק מהסירה. בסדר? ממש ככה. והזרמים הם לא בקרקעית, הם דווקא בחלק העליון. זאת אומרת, אתה מתחיל לעלות ככה בניחותה, ואז פתאום יש לך זרם מטורף. והסירה עוקבת אחרי הזרמים האלה, ואנשים הולכים לאיבוד. אז מעבירים את הדרך מסודר, כי יודעים שהתנאים הם תנאים קשים מאוד, וצוות זוג שיורד למים, זוג שפחות מכיר, חצי שעה אחרי זה הוא לא מעלה, עובר 3 דקות, זה הנועל, הם כבר מתקשרים לקוסט גארד שמה, מזניקים אותם. ואז 3 דקות אחר כך, המצוף שלהם עולה, הם תססו בכמה דקות. זהו, מאותו יום, הצוות הזה הוא מורחק, הוא לא יגיע יותר לצלול עם ה... אפס סבלנות, אפס סבלנות. איחור של 3-4 דקות הזה, גרם להם להזניק, גרם להם לעשות בלגן שלם, פשוט מרחיקים אותו מרחיקים אותו. בסדר, אז זה קצת סיפורים על דברים שקורים בעולם, על זה דיברנו. יפה, תמונה יפה מאוד של מתן רוזנטל, הוא מדריר שלנו, עוד מעט גם נראה סרטון שלו. גלגלות וספולים. בסדר? אז כמו שאמרתי קודם, כשאנחנו מדברים על מצופי סימון צולל, אז המצוף עצמו זה חלק אחד, אבל אם אני אנפח אותו וישחרר, הוא פשוט יעלה למעלה, כמו ילד שאיבד את הבלון שלו. בלון הליום, והבלון הלך לאיבוד, ותחיתות לו חדש, אם לא הוא יפקה כל הזמן. רק שפה המצוף הזה עולה טיפה יותר יקר, וכמו שאמרתי קודם, זה ציוד בטיחות, וצריך לשים לב ש... בסדר? יכול להיות שהעלינו אותו כי אנחנו צריכים, אנחנו במצב חירום כזה או אחר, או חייבים שהצוות למעלה דעת איפה אנחנו, אז חייבים שיהיה מחובר אליו חוט. אז כדי שיהיה מחובר חוט בצורה נוחה, אנחנו משמשים בגלגלת או בספול, רגע, אני אביא לי, יש לי פה איזה ארגז של הפתעות, יש לי גלגלות, שנייה אני אראה לכם, יש לי גם ספולים, כבר אני אראה לכם. יש לא מעט. אז הנה, הנה גלגלת, בסדר? יש כמה תצורות של גלגלות, זאת תצורה אחת, בסדר? החוט אסוף בתוכה, אתם רואים? פה שמתי איזשהו חרוז כזה, כדי שאם אני... טוב, תראו, אתם רואים, אני שם את זה בזה, אני שמתי פה כזה שהוא כמו חרוז כזה קטן, שאם החוט הזה לא מחובר ואני גולל, שהחוט לא ייכנס פנימה ויבלה לי. בסדר? הרבה אנשים מחברים בסוף קליפסה. בסדר? קליפסה, כדי... וזה גם סוג של מעצור שלא זה. הבעיה עם קליפסה שהיא כבדה. ואם הגלגלת, אני אשחרר אותה, והקליפסה כבדה במים,
פשוט זה ימשוך את החבל, ובעצם הסתבכתי. רואים, אני עכשיו מגלגל, הופ, נתפס. אז החרוז הזה הוא הרבה יותר יעיל מקליפה שהיא כבדה, ומכוח הכובד, החוט שלי משתחרר. בסדר? אז זה גלגלת. כמו שאתם רואים, זה משמש כלי אחסון. אנחנו משתמשים בגלגלות גם לסוג של ניווט מאוד יעיל. אם אנחנו נגיד סתם דוגמה, יש לנו אתר צלילה וזרקות בעוגן ליד האתר או ליד תבועה, והוא לא, העוגן לא נתפס על הספינה התבועה או לאתר, הוא כנראה ליד איזה 10-15 מטר ליד, אני רוצה לחפש אותו, אבל לא לאבד את החפל עוגן, אז אני אקשור את הגלגלת, לתחות של הגלגלת, סייף שחיקה, בסדר, ימצא את האתר שלי, לצלול ואחרי זה יחזור חזרה, ובטח במערות משתמשים בו, סריקות מתיימיות, דיברנו על זה, וזה גם נושא חשוב. אם אני, יש לי גלגלת למצול שלי, אז אני לא, אני אשתדל שיהיה לי עוד גלגלת לסריקה. אני לא אשתמש באותה גלגלת גם לסריקה וגם למצול, כי יכול להיות שיהיה לי אירוע חירום, שאני צריך לעלות לפני המים, ואין לי זמן עכשיו לגדול את הגלגלת של הסריקה, או לא יודע מה לעשות את הרות, אני פשוט יעזוב אותה. כי מה שאני צריך לעשות עכשיו זה לעזור לבן זוג שלי ולצאת, ואולי במעלה הדרך אני ארצה לה, אנחנו נשתלט על האירוע ונתחיל לעלות, אני ארצה לעלות מצוף למעלה, כדי שהסירה תעבור ותאסוף אותנו, אבל השארתי את הגלגלת למטה בסריקה. אז אם אני משתמש בגלגלת למצוף, ואני רוצה לעשות סריקה, אני אקח איתי עוד גלגלת, בסדר? שתי גלגלות נפרדות, כל אחד לשימוש שלה. דיברנו על זה, ויש גם את הספול. יש ספולים בכל מיני גדלים, אתם רואים, זה ספול ממש דק. הוא דק, ויש בו חוט ממש קצר. יש יותר רבים, יש גם חוט בצבעים שונים, בסדר? יש עוד יותר רבים. זה חשוב לפתוח אותו, אתם רואים, ממש שווה. אפילו, אם תשימו לב, אתם תראו שכשאתה קונה את הספול, את הגלגלת הזאת, אז היצרן שם בה יותר חוט ממה שצריך. בסדר? כי אתם רואים, אתם ממש, אי אפשר לראות את האחורים, אי אפשר בעצם להכניס, אתם רואים כמו פה, שאני מכניס את הקליפסה בתוך אחד הקדחים האלה, פה אי אפשר. אז אם קניתם כזאת גלגלת ויש לכם מלא חוט, אל תתבאסו, תורידו 20% מהחוט, זה מיותר, תחשפו את החורים כדי שבאמת תוכלו לחבר את הקליפסה הזאת כמו שצריך, כדי שיהיה לכם איך לקחת אותו. וכמו שאמרנו קודם, חלק בלתי נפרד מהמטול. תמיד שואלים אותי איזה לקנות, אז אני תמיד אומר שעדיף לקנות ספול שהוא מדלרין, דלרין זה חומר פלסטי חזק מאוד וגם יקר מאוד. אולי פי 4-5 מהפלסטיק הרגיל. נתונים של החוט של הגלגלת, אז כדאי מאוד שיהיה לכם חוט באורך שהוא לפחות פי 1.25 מעומק הצלילה, כי אם תצטרכו להציף את המצול שלכם מהעומק, אז שיהיה לכם מספיק חוט. אני רושם, אתם לא תראו את זה, כי אני קשה מאוד, אני רושם, אני פשוט לפני שאני צולל או... זה, אני לוקח את, זה, את הגלגלת, אני פורס אותה, מודד אותה ורושם עליה. רושם עליה עם כזה טוש בלתי מרחיק, פה זה שחור על שחור, קשה לזהות, אבל אני יודע. אני רושם ואז אני תמיד ידע מה זה, אני לא אשכח. עדיף עיפרון קצר מזיכרון ארוך. קליפסות, אז הקליפסות, זה הקליפסות, עדיף מפלטת על חלד. דרך אגב, זה ה... ככה נראה ספול עם קליפסה כזאת שמקבלים יחד עם המצול בשלמות של ההתאחדות. זה בנושא הזה. טוב, אז אנחנו יודעים מה זה מצופה סימון צולל, אנחנו יודעים איזה גלגלות יש, עכשיו נשאר לנו, אנחנו יודעים איך שיטות ניפוח ותצורות וזה, עכשיו נשאר לנו בעצם את הסיפור של ההצפה. אז כמובן שאנחנו לא נסמיך פה אף אחד להציף, וכל מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו זה לידע כללי, אפשר למצוא המון ידע כזה שקיים באינטרנט, איזה סרטונים ובכלל, אבל נדבר קצת על העקרונות, כדי באמת לשים אתכם בתמונה. אז כמו שאתם רואים בתמונה, בסדר, יש פה איזה בחור שיש לו כיס כזה, מכנס כזה, מכנס שלובשים על החליפה ויש לו כיס. אני חושב שמי שרוצה להשתמש במצוף סימון צולל, רגע, בספול, כדאי מאוד שיהיה לו כיס כזה, זה הכי נוח שיכול להיות. יש המון יצרנים, גם בארץ, גם בעולם, שמייצרים, זה לא כל כך יקר. שמים את זה אפילו מעל החליפה, חלק כופרים את הכיס על החליפה, לא פחות טוב, לא אפילו יותר, ומחסנים שם.
חשוב מאוד שהחוט והגלגלת יהיה מודק, כדי שלא יהיה סיבוכים. יש חלק מהמדריכים יגידו לכם שחשוב מאוד אני אראה לכם את זה, שהמצוף יהיה תמיד מחובר לספול. למה? כי אם אני צריך לעלות את זה בחירום, זה פשוט חוסק לי זמן, אני לא צריך לבוא, לפתוח, לעשות קשרים וכל זה, אני פשוט שולף אותו, מנפח, מעלה. בסדר? מומלט שהוא יהיה מחובר. דיברנו על איפה לשים אותו, דיברנו על האורך שלו, ואם אנחנו מובילים, מובילים של קבוצה, אנחנו בעד מסעים או מדריכים, וגם אם אנחנו עם בן זוג, אנחנו בן זוג, ואני מפעיל את זה, אז אני מוביל לצלילה בעצם. כאילו מישהו עם שתיים צוללים, אחד מהם חייב להיות מוביל, בסדר? אז אני מרכז אותו אליי, אם זה בן זוג שלי אני קורא אליי, הוא צריך להיות לידי, ואם זה קבוצה שתהיה לידי, בסדר? שיהיה לי שליטה עליהם, שאני איך שתקבו לי אם אני צריך, ואני לא אאבד אותם, בסדר? ואפשר להציף גם בזוג. מה זה אומר בזוג? בזוג זה אומר שאם יש לי מטוף כזה, בסדר? שמחובר, אז אני אעבור רגע כאן, אני אפתח את אפתח את זה, בסדר? ואני אתן את הגלגלת לבן זוג שלי שהוא יחזיק, הוא מחזיק בצד, אני ארחיק את זה מהגוף, ככה שלא יתפס בי החבל, ואני אנפח. ואז שאני אשחרר, הבן זוג שלי הוא זה ששחרר את הגלגלת. זה מה שנקרא להציף בזוג. אממה, להציף בזוג, זה לא אומר שההמלצה היא שיהיה מצוף אחד לזוג. ההמלצה שלנו היא שיהיה מצוף לכל צולל. למה מצוף לכל צולל? כי יכול להיות שתהיה פרדות. אם המצוף שלך אצל בן זוג, מה זה עוזר לך? בסדר, כל אחד צריך שיהיה לו מצוף, וגם שיהיה לו את היכולת לדעת להציף נכון ללא עזרה של בן זוג. אבל אפשר עם בן זוג, בסדר? ואז נשאלת אחת השאלות ששואלים אותי, רגע, אז מאיזה עומק מציפים? אז דבר ראשון, מציפים בחירום מתי שצריך. מתי שצריך, מציפים, אם באנו מוכנים לצלילה, ובאנו עם גלגלת, עם שאורך החוט שלה הוא מתאים לעומק, אז הכל טוב, אם לא פחות, בסדר? אבל אנחנו תמיד נגיע מוכנים לצלילה, אם אנחנו בחירום, וחייבים להציף מסיבה כלשהי את המצוף, להציף מעומק שצריך להציף, אבל יש כמה כללי אצבע. בסדר? אז רדוד מספיק על מנת שלא לצבור זמן תחתית נוסף, מה זה אומר? אם אני עכשיו עוצר רגע ומתעסק בסוף סימון צולל, מוציא אותו מהכיס, מחבר את הגלגלת, מתחיל לנפח, כל זה לוקח לי זמן. בזמן הזה אני נושם, ואני בעומק, אם אני עמוק מדי, אז אני גם נושם יותר. ואני בעצם מבזה זמן נוסף, בצילה טכנית זה יכול להולך לי בחובת חלייה דקומפרסיה, ובחוסר של גז נשימה. מצד שני, הוא צריך להיות עמוק מספיק, למה? כדי לקבל ניפוח מספק למצוף. ראיתם למשל, שאת המצוף הקטנצ'יק, יכלתי מה שנקרא בנשיפת ריאה אחת לנפח אותו. את המצוף הגדול יותר, שהוא פי שלוש בגודל ממנו, לקח לי שלוש נשיפות לנפח אותו. אממה? במים, במים אני לא צריך לנפח את המצוף סימון צולל עד הסוף, כדי שהוא יעלה. בסדר? מספיק לנפח קצת אוויר, ואז ברגע שהוא חיובי, הוא מתחיל לעלות, ובעזרת הפיזיקה, חוק בויל ומריות, בעצם ככל שהוא עולה, הלחץ הסביבתי יורד, והנפח יעלה. בסדר? ואז בעצם אם ניפחתי אותו, סתם דוגמה, ב-10 מטר, בסדר? למחצית מנפחו, כשהוא יגיע לפני הים, הוא יהיה מלא. בסדר? כי זה בדיוק פי 2. אז הכלל אצבע הוא כחצי מעומק המרבי, ועמוק מעומק החנייה הראשונה, מה הכוונה פה? צלתי ל-30 מטר, אז באזור 15 מטר, והחנייה שלי היא ב-6 מטר, לחניית בטיחות. אז בין 15 ל-6 יהיה עומק מצוין, אזור ה-10 מטר, אני מציף. בסדר? אז לפני שאני מציף אותו, אז דבר ראשון אני מסמן. מה איך אני מסמן? זה הסימון. זה יש, דרך אגב, עוד כמה סימונים שקיימים בעולם. הסימון הזה, זה הסימון שהוא נפוץ ברוב ארגוני הצלילה. בסדר? אני מקווה שאתם רואים את היד שלי.
בסדר? זה הסימון. יש כאלה שמסמנים עם שתי ידיים, וזה, אני לא אוהב סימונים עם שתי ידיים. אני אוהב שיד אחד תמיד תהיה פנויה לכל מיני דברים. יש בה פנס, עם אינפלטור, לתת וסת לבן זוג. אני אוהב לעשות כל דבר רק עם יד אחת, בסדר? דבר כזה. בסדר, מוציאים את המצוף, זה, מחברים אותו אם צריך, פורסים את המצוף, מה גם אנחנו עושים. אם הוא בעצם מגולגל, אז אני בעצם פותח ופורס, בסדר? שיהיה פרוס. אם יש קליפסות כאלה ואחרות, אני מוציא אותם ומחבר אותם, ותראו סרטון של מתן, איך הוא עושה את זה בצורה מדהימה. מסתכל למעלה, מוודא שאני לא מציף על איזה משהו, אין לי איזה מכשולים, סירה, צולל, בסדר? אוחז את המצול והספול ביד שמאל, בסדר? אני אראה לכם מה הכוונה שלי, ביד שמאל, רגע, אני אוריד פה את הגלגלת, בסדר? אני אראה לכם מה אני מתכוון. אני מחזיק את הספול, בסדר? ככה, בצורה כזאתי, יד אחד, יד שמאל, בסדר? בסדר? יד ימין, אני משאיר אותה פנויה, למה? כדי להוציא את הבשת מהפה. ולמה היא גם פנויה? למה לא עם שתי ידיים? כי יכול להיות שתוך כדי כל התהליך הזה, פתאום אחד הצוללים יסמן שהוא במצוקה. צריך לתת אותה וסת, בסדר? אני כמובן אזרוק את המצול, הוא פחות חשוב. מה שחשוב עכשיו זה הצולל, אבל אני יכול עדיין ביד אחד לתפל דברים, בסדר? אז אני מוציא את הוסת מהפה ומנפח, בסדר? מנפח כחצי מנפח הריאות, לא צריך המון, באזור ה... כמו שאמרתי קודם, באזור ה... בין 15 ל-6 מטר, באזור ה-10 מטר, אני נותן לו חצי מהנפח של הריאות, בסדר? מחזיר את הבסת לפה, בדרך כלל לא מצליח לקחת נשימה, למה? כי עכשיו הוצאתי אוויר למצול, אז הוא קל, בסדר? ואני תופס אותו ביד, בסדר? עכשיו, יש לי פחות אוויר בריאות, והאוויר במצול, זאת אומרת, המצול הוא עכשיו הוא חיובי, עד שני, אנחנו שליליים, אבל אני מחזיק אותו, אז אני ניטרלי, בעצם כל האוויר שהיה לי בתוך השק כזה, בריאות שלי, עבר לשק כזה. בסדר? אם אני אקח עוד נשימה, אז אני עלול לאט לאט להתחיל לעלות, להיות חיובי. אני מחזיק את הבסת לפה, אם אני חייב אוויר, בוודאי שאני אקח, בסדר? בסדר? אני מרחיק את ה... מרחיק אותו מהגוף שלי, למה? כי אם הוא יהיה קרוב לגוף שלי, הוא עלול להסתבך לי בציוד, בסדר? אז אני מרחיק אותו מהגוף שלי, מרחק יד, ואני משחרר אותו. מה זה משחרר? אני פשוט עוזב רק את המצול, בסדר? ומחזיק את הספול. כמובן שפה כוח הכובד עובד, וזה ירד למטה, אבל במים, כשיש לי איזה אוויר, אז זה פשוט עולה למעלה, וזה יתחיל למשוך את הכל כלפי מעלה. ואני אחבר פה את זה, שלא נתק לי. יפה. והמצול יגיע לפני המים, בסדר? אחרי שהוא יגיע לפני המים, אני אעצר מתח בחוט, אני אגלגל חזרה חוט לגלגלת, בסדר? יאבטח את הספול בעזרת קליפסה, יוודא את האיזון, יסמן הצוללים, שזהו, סיימתי ואפשר להתחיל לעלות, ועולים בקצב מדי מבוקר, תוך כדי שאני אוסף את החוט, ושומר על המתח של ה... זה. אותו דבר קורה אם אנחנו מנפחים לא בניפוח אורלי, אלא עם הווסת, אותו דבר בדיוק. רק פה מאוד מאוד חשוב לשים לב שכל החוט של הגלגלת לא יתפס לנו בדרגה השנייה, כי ברגע שאני משחרר והוא נתפס, זה פשוט ימשוך אותי יחד איתו. בסדר? לא נעים. מה שנקרא, בצניעות זה לא נעים. עלייה. אז איך אנחנו עולים עלייה? שומרים על קצב עלייה בטוח, ונשלט בעצם, שומרים קשר עין עם הקבוצה, עם בן הזוג, שומרים על המתח של המצול, כי אם יהיה מתח הוא יעמוד, כמו ביור פה. אם אנחנו לא נשמור על מתח, הוא פשוט ייפול. בסדר? ולא יראו את זה. עוד מעט תראו דוגמה של סרטון וידאו שהכנו, איך זה קורה. אז זהו, כמה טיפים, בסדר? אז אומרים, רגע, כמה, אתה אומר לנו, תנפח חצי ריאה, ריאה, כמה, איך אתה יודע מתי שמת מספיק? אדם מנפח את את מנפחת את המצול, רגע שאתם מרגישים שזה כאילו מושך אתכם למעלה, שכבר קשה לכם להחזיק, סימן שכבר צריך לשחרר אותו. יש פה מספיק אוויר לשחרר.
לא צריך לתת עוד אחד אחרון, ובטח לא פחות, כי אז שהוא יגיע לפני המים, הוא לא יהיה מלא כולו, ואז הוא לא יעמוד ולא יהיה בלית. בסדר? כמו שאמרתי קודם, משתמש בפיזיקה, חוק בויל, לתת לחוט להשתחרר חופשי, לא להחזיק חזק את הגלגלת, להשתחרר חופשי, וגם אם הגלגלת נשמטה לכם מהיד, אם זה ספול כזה, נשמט לכם מהיד, לא יקרה כלום, לא יקרה כלום, הוא יעלה טיפה, והוא יחזור אליכם, ואתם תתפסו אותו, והכל יהיה בסדר. אם זה גלגלת כזאת, היא כבדה, היא משתחררה לכם, פשוט טיפול, ופחות טוב. בגלל זה אני אמיס להשתמש בספול הזה. אין לי תלות על המצול, או לסדר אותו למאזן, דיברנו על זה, בסדר? אני חושב שהעברתי את ההסתייגות שלי מהמנהג הזה בצורה ברורה. ניתן, כמו רואים פה בתמונה, פה יש תמונה שצולל טכני, ובעצם מסיבה קושי הוא עזב את הספול, אז הספול טף לידו, ואפשר לראות מכיוון שאין מתח, אז הנקניק פשוט שוכב במים. אבל בסדר, אפשר שנייה לעזוב, לשחרר את היד, לעשות דברים אחרים, אפשר להעביר את זה לצולל אחר שיחזיק, אם יש לך דברים אחרים לעשות, לא קרה כלום. בסדר, אני רוצה לומר שאם יש מצב חירום, ואתה, הרבה זוג שצריך את העזרה שלך, אתה עדיין מאסטר, הוא מדהים, והצוללים צריכים את העזרה שלך, תעזבו אותו, תלכו, תפלו בבעיה, לא צריך למשוך אותו אליכם, וזה מסתדר, בסדר, תעזבו אותו, או שמשוחרר ייקח אותו, או שתוותרו עליו, תפלו במצב חירום, תמשיכו הלאה. שורה חשובה מאוד, זה שיש לנו, ואמרתי את זה ממש בהתחלה, זה שיש לנו מצוף סימון תולל, עומד יפה על פני המים, זה לא אומר שכלי השיט תרחקו מכם. יכול להיות שחלק מהם לא יראו אתכם בכלל. ממלא סיבות. לפני איזה שנה, אחרי שנה, ראיתי סרטון ביפו שזה סתירה דייגים, דוהרת לכיוון נמל יפו, ויש אדם עומד על קייט, על סאפ, והם לא רואים אותו בכלל. הם לא רואים אותו. אבל אדם עומד, אדם, 1.80 מטר, בולט, לא רואים אותו, והם הוא קופץ למים לפני שהם דורסים אותו. ודרך אגב, יכול גם מאוד להיות שיש כל מיני פסיכים שיחשבו שזה מגניב לבוא עם הג'טסקי, לעשות סיבובים על המצוף, או בכלל למשוך אותו ולקחת אותו. אך, מצאתי מצוף. יש פה מצוף, מישהו איבד אותו, מצאתי. לא, לא איבדתי אותו, אני למטה מחובר אליו, אבל הוא לוקח אותו חותך והולך. אז גם זה קורה. וגם יש דגל צוללים, עדיין יש משיטים שלא ישימו לב, שהם פושעים והם התעלמו, אז לא לבנות על זה, בסדר? אם שומעים כלי שיט, נשאר בעומק, אנחנו לא יודעים איפה זה מגיע, נשאר עד שהרעש יתרחק. הגעת לפני המים, בסדר? אתה כבר פני המים, רואה את הסירה והכל בסדר, אז אתה אומר, יאללה, בוא נתחיל לקפל, נתחיל רוקן את המצול, לא, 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 לא. תשאיר את המצול תמיד מנופח. זוכרים מה אמרתי קודם? השתמשו בכל המשקים שלנו כל הזמן, יש לכם מצול מנופח. אז אפשר להשתמש בו, להישען עליו, אם מישהו צריך, לא יודע למה, זה באמת מחירום, אם צריכים להיעזר עליו ולהישען עליו, ויכול להיות שאתם חושבים שהסירה רואה אתכם, והיא לא רואה וצריך עדיין לסמן לה, אז אתם לוקחים, מחזיקים אותו, מרימים אותו למעלה גבוה ומסמנים, ויכול להיות שיש סירות אחרות, הסירה שלך בדרך אליך היא רחוקה, ויש סירות אחרות שבאזור, והם לא רואים אותך. תוודא שכל הזמן אתה כבר הפעלת את המצול הזה, הוא כבר עומד במים, תעמיד אותו גם, גם כשאתה על פני המים, כדי שיראו אותו כל הזמן. דיברנו, אני חושב, לא דיברנו על זה אמת. תראו, יש פה איזה איור כזה ש... נותן סתם בתור דוגמה, שלוש שיטות של העמקה והעלייה. בסדר? אז שיטה אחת היא שבעצם מעמיקים. מה שנקרא, עם הזרם, הסקיפר מחשב את הזרם, מתקדם קדימה במה שכמה, במלא הזרם, ואתם יורדים ואתם נסחפים, מה שנפגשים בספינה, ואחר כך הוא יפגוש אתכם, אתם תעלו מצוק ויפגוש אתכם. שיטה אחרת היא, יורדים על חבל העוגן, ואז גם בעלייה עולים על חבל העוגן, לא מתנתקים ומעלים מצוף. ושיטה שלישית, זה כמו שאמרנו, עם ה-SMB בעצם תמיד מחובר מצוף למעלה, אנחנו יורדים איתו ועולים איתו, וככה זה נראה, הנה, החבר'ה שירדו, מה שנקרא בדריף דייבינג, אז הם מעלים מצוף והסירה תשמור על המרחק ממנו ולאסוף אותם,
אלה שהיו מההתחלה עם המצוף, הם המשיכו עם המצוף, ומי שעל העוגן, המשיך עם העוגן, ואם הוא הלך לו לאיבוד, הוא נסחף, הוא יציף את המצוף. זהו. אז זה... בנושא הזה של מצופי סימון צולל, אני אתן זמן כמובן על שאלות, אבל לפני זה אני אתן כמה דגשים. תראו, גם אם עשיתם עכשיו קורס צלילה, ובקורס לימדו אתכם את זה, וגם אם אתם מדריכי התאחדות, והייתם עכשיו, תגיעו לכנס הבא שאנחנו נערוך באילת ובים תיכון, ותרגלו את זה, ובאמת תרגישו בנוח עם זה, אחלה, כדי להיות מיומן, צריך כל הזמן להשתמש. כל הזמן להשתמש, ולהשתמש נכון, בסדר, ובמקום הנכון ובזמן הנכון, ורק ככה מגיעים למיומנות גבוהה שבחירום, שבאמת הם צריכים אותו ואין לכם זמן לחשוב, הכל מתקתק. כמובן, בגלל שהשתמשתם בו לפני זה, אתם מדי פעם, אתם יודעים שהוא תקין, ואתם יודעים שהכל מחובר והכל עובד, אז זה עוזר מאוד, כי זה ממש מתסכל שבחירום מפעילים משהו, ואז מגלים שהוא לא תקין. אז זה הסיפור פה. אני רוצה, לפני השאלות, להראות לכם סרטון. אני אפיל פה סרטון, רק דקה. במהלך ההשתלמות שעשינו באחזיב, אז בעצם חילקנו את המדריכים למספר קבוצות, וכל מדריך שבחרנו מראש, מדריך שאנחנו יודעים שהוא מתמחה בהטפה של מטוס סימון צולל, לקח קבוצה, הדגים להם, ואחר כך הם ביצעו והם קיבלו ממנו הערות, וככה הם למדו. אז רגע, אני רוצה להראות לכם את זה שנייה. כולם רואים את זה? טוב, אני אסביר תוך כדי. בסדר? זה מתן רוזנטל מדגים. כמו שאתם רואים, הוא הוציא את המצוף ואת הספול מהכיס, הנה הוא סוגר את הכיס, שלא יצאו לו את האיזון. יש לו גבוהה, אפשר כבר לזאת את זה פה. תראו איך הוא לא זז. בסדר, הנה, הקליפסה שהוא פירק, הוא מחבר אותה למאזן, כמו שאמרנו קודם, כל הקליפסות, להרחיק. בסדר? מסתכל כל הזמן על הצוללים, נוודא שהוא מאוזן כל הזמן, הנה. פה לא היה מחובר לפני, יש לו שיטה מגניבה לחבר בקלות במים, אז הנה, הוא משתמש בכוח הכובד, משחיל את הקליפס על הלולאה. בסדר? הנה, הוא פותח. עושה חיבור כזה כמו של טרוסיק. אם כבר תראו שהוא מפרק את הבולסנאפ ומחבר אותו למאזן, כי הוא לא רוצה שהוא יהיה מחובר. בסדר? כשהוא מציף את המצוף סימון צולל, הנה, אתם רואים? מצוין, עכשיו הוא יסתכל למעלה רגע, שהוא יפרוס את המצוף והכל, הוא יסתכל למעלה לוודא שהוא לא מציף את זה על איזה מישהו. רואים? מחזיק את זה רק ביד אחד. יד, אתם רואים? הנה יד שמאל. הוא מדגים את זה יפה לחניכים, הוא מחזיק את הספול ואת הפיית ניפוח. הנה עכשיו הוא יסתכל למעלה, אתם רואים? אין אף אחד למעלה, מעולה. בסדר? עם יד ימין הוא יוציא את הווסת. בסדר? שומר על איזון קודם. והוא ייתן נשיפה. הנה. ראיתם? שימו לב, הוא מוציא אוויר, הוא לא לוקח אוויר. משחרר, ועכשיו הוא לוקח אוויר. ראיתם איזה יופי? זה עולה למעלה. בסדר, הנה הוא מסמן לצוללים, הוא קשר עין איתם כל הזמן. רגע, אל תראו שהם לא שומרים על עומק, רגע, תמתין, לא סיימתי. בסדר, והנה עכשיו הוא משתמש בבולסנאפ, בקיסה כדי לגלגל את החוט, לשמור על מתח. הנה, אתם רואים, הוא מראה להם שאפשר לשחרר את הספול והכל בסדר. ועכשיו הוא מסמן להם שעולים, בסדר? סמן שכולם שהכל בסדר, קשר אין עם, עם כל הקבוצה שלו, בסדר? סמן להם שעולים, הנה, הוא מרוקן טיפה את המאזן לפני העלייה, הוא מסמן להם מעט שהוא עולה, בסדר? והוא מתחיל לגלגל תוך כדי העלייה, וגם תוך כדי העלייה הוא גם ממשיך לרוקן את המאזן, כדי שיהיה לו עלייה מבוקרת, והוא לא יהיה חיובי מדי. בסדר, אתם רואים? מרוקן טיפה את המאזן, וממשיך, עלייה בקצב מבוקר, כל כמה זמן הוא, נגיד, מגיע לחניית בטיחות, אז הוא יאבטח את ה... יפה מאוד, הוא יאבטח את ה... קליפסה, בסדר? וככה זה צריך להיראות. רק שמח, חברים, מקווה שלמדתם והשכלתם, ובאמת לסיום, המלצה שלי, כל מי שרוצה ללמוד בצורה מקצועית, אז לעשות את זה עם מדריך צלילה, כמובן במים,
לתרגל, 2-3 צילות, להבין רגע את הדברים. הרצאה בזום בטח שלא תוביל אתכם לרמת ידע שהיא מספקת או מתאימה לבצע את ההצפה של מצול במים, אבל היא פתחה לכם קצת את הראש, קצת על הרעיון, לבחור את המצול המתאים, שיטות כאלה ואחרות, ואולי אפילו אתם עכשיו מבינים יותר ויותר שבאמת כדאי ללמוד את זה בצורה מקצועית במסגרת קורס צילה. אז תודה על ההקשבה, ובאמת שיהיה חג שמח ובטוח.